היי, זו נטע. אני רוצה לדבר איתכם היום על איך לחזור לדיאטה אחרי החגים. סוף כל סוף נגמרו חגי תשרי, שזה כמעט חודש שלם של ארוחות משפחתיות. השנה, בנוסף לארוחות משפחתיות בחגים, היה לנו גם את כל סופי השבוע, שגם אם נמנענו מלהיפגש עם המשפחה עוד פעם לעוד ארוחה משפחתית, איכשהו התגנבו עוד כמה ארוחות חברתיות. הידעתם שישראלי ממוצע עולה בין 3-4 קילו במהלך החגים? הדבר הראשון שרובנו נעשה בימים הבאים זה נתחיל להילחץ מהמשקל. עליתי במשקל, כמה אכלתי, איך לא הצלחתי לשמור, שברתי את ההבטחות של ראש השנה. אני רוצה שהשנה תוותרו לעצמכם. אין צורך לייסר את עצמכם, אתם יכולים לחזור למשקל שהייתם בו לפני החגים ואפילו לרדת עוד כמה קילוגרמים על הדרך בדרך פשוטה ונוחה. אנחנו חוזרים לשגרה, והחלק הכי חשוב בחיי היום-יום שלנו זה ארוחת הבוקר. כשאנחנו הולכים לישון בלילה, 80% ממאגרי האנרגיה שלנו מתרוקנים. אכילת ארוחת בוקר תמלא את המאגרים האלה, ותאפשר לנו להיות ערניים יותר, מפוקסים יותר, והרבה יותר יעילים במשימות שניצבות בפנינו בהמשך היום. ארוחת בוקר תמנע מאיתנו לנשנש דברים מיותרים במהלך היום, מכיוון וכבר נהיה שבעים. בנוסף לזה, ארוחת בוקר יכולה להיות מאוד פשוטה. אתם יכולים להסתפק בחטיף אנרגיה או פרי וכמה שקדים. אתם לא חייבים לפתוח שולחן, ואתם גם לא צריכים לקמץ לרמה של כוס קפה. הוספת ארוחות קטנות בין הארוחות הגדולות. הפסקה ארוכה מדי בין ארוחה לארוחה תביא לנפילה באנרגיה ויגרום לנו לאכול הרבה יותר בארוחה הבאה. אם נוסיף ארוחות קטנות של בין 100-150 קלוריות, זה יכול להיות יוגורט, חטיף אנרגיה, פרי, אפילו איזה מעדן קטן, נגיע לארוחה הבאה נינוחים יותר, נבחר נכון יותר במהלך הארוחה ונאכל הרבה פחות קלוריות ממה שהיינו אוכלים אם היינו מגיעים רעבים. בנוסף לכך, אתם צריכים לזכור שכשאנחנו אוכלים, אנחנו צריכים לשרוף קלוריות על העיכול, מה שאומר שככל שנוסיף ארוחות קטנות במהלך היום, נוציא יותר קלוריות, מה שיגרום להוצאה קלורית גדולה יותר בסך הכל. הוסיפו לתפריט היומי ירקות ופירות, בעיקר ירקות. בירקות ופירות יש הרבה סיבים תזונתיים, הרבה ויטמינים ומינרלים שתורמים לבריאות שלנו. סיבים תזונתיים תורמים לבריאות מערכת העיכול, הם מנקים את מערכת העיכול, הם מוסיפים נפח לקיבה, מה שגורם לנו לתחושת שובע לאורך זמן. שתו יותר מים, כשאנחנו מיובשים אנחנו נוטים ללכת למקרר ולחפש משהו לאכול במקום לשתות, כי אנחנו מתבלבלים היום בין תחושת רעב לתחושת שובע. כשאנחנו שותים מים אנחנו מרגישים רעננים יותר, אנרגטיים יותר, ואנחנו הרבה פחות נוטים ללכת ולחפש אוכל. אני מקווה שנהניתם מהסרטון ותשתמשו בכל הטיפים האלה ותחזרו לעצמכם צ'יק צ'אק. אתם מוזמנים להצטרף לערוץ שלי ולהשאיר לי למטה הודעה על מה הייתם רוצים שהסרטון הבא ידבר. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לפנות אליי דרך האתר או דרך הפייסבוק. ביי!